וואי, אני מרגיש בודד. אם אתה, אם אני, מה את מרגיש, מרגישה בודד? תתבודד. בודד, תתבודד. אדם שמרגיש שהוא בודד, אף אחד בעולם לא מבין אותי. אני עובר דברים בנפש. חרדות, לחצים, תסביכים, מחשבות, דמיונות, עצבויות, קשיים. גם בזוגיות, גם בפרנסה, גם עם הילדים, אף אחד לא מבין אותי. צריך לדעת, אני מרגיש בודד, תתבודד, כשברוך הוא נמצא איתי, השם יתברך, תמיד נמצא איתי. השם איתי, אימי ואצלי, כשם יתברך איתי, אימי ואצלי. אין מי שמבין אותי, רק מי שיצר אותי, מי שנתן את הבעיה, תן את הפתרון, בורא עולם יפתור הכל, ראשי תיבות בעיה. לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה לי דברים רק בשביל לדבר איתו, יתברך. ולכן, קודם כל, שאני עכשיו מתחיל לדבר איתו, יתברך, אני מרגיש בודד. אני צריך להתבודד. מה זה להתבודד? להיות לבד עם השם יתברך, להתנתק מהטלפון. הטלפון הזה, כל הזמן שיחות, כל הזמן, כל העולם נמצא אצלי בבית. גם כשאני בבית, העולם אצלי בבית. הטלפון, המחשב, כל הבחוץ, הטלוויזיה. קודם כל, להתנתק מהטלפונים. וכשאני מרגיש בודד, אני מתחיל להתבודד. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. דוד המלך היה מדבר עם השם יתברך במיטה. שם את השמיכה, מיטתי בדמעתי, ארסי אמסי, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. לדבר עם השם, השם נמצא בכל מקום. בפרט, אם אדם זוכה בחצות הלילה ביח, שזה מקום שאין אנשים, מקום נקי, בחצות הלילה, וואו, כל שער יש המים פתוחים. אבל השם נמצא בכל זמן, בכל מקום, עמו אנוכי בצרה, כל צרה שיש יהודי, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא לבד, אני איתך, בודד, תתבודד, שאני מרגיש שאני מתבודד, השם איתי. והקדוש ברוך הוא, זה האור הכי גדול שיש בעולם. אדם לפעמים מחפש חיבוק, מחפש אהבה, מחפש שמישהו אהב אותו, הקדוש ברוך הוא מחבק אותך, ימינו תחבקני, הקדוש ברוך הוא מחבק אותך, כל יהודי, כל יהודייה. מכל המיליארדים שיש בעולם, כל יהודי הוא בן לבורא עולם. מכל המיליארדים שיש בעולם, כל אחד וכל אחת בן ובת לבורא עולם. אני בן של הקדוש ברוך הוא, אבא שלי, הוא אוהב אותי. הוא רוצה שיהיה לי טוב. הוא יודע יותר טוב ממני מה טוב. הוא הטוב הגמור, הוא לא מוגבל. אז עכשיו אני הולך לדבר איתו, יתברך. יש לי פגישה, צריך לעשות את הטלפון לשקט, להתנתק. לעשות את הטלפון לשקט. אם יש פגישה עם איזה מישהו מאוד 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 חשוב, ממש, אז בן אדם מתכונן לזה, לא מגיע מאוחר. עושה את הטלפון לשקט, רושם לעצמו, לוקח דף ועט, רושם לעצמו משימות, מה לדבר, איך לדבר. עכשיו אני הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כדאי לבן אדם לעשות תוכנית, מה הוא הולך לדבר עם השם. זאת אומרת, מצד אחד, אנשים שואלים אותי איך להתבודד. מצד שני, מצד אחד, ההתבודדות זה הכי בפשטות. דבר עם השם על הכל, תגיד לו תודה, קש ממנו סליחה. אם יש איזה משהו קשה, דבר, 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 שחרר. רבנו אמר, כמו שאתה מדבר, רבנו שם את היד על הכתף של רבי נתן, אמר לו, תדבר עם השם יתברך כמו לפני חבר נאמן. כמו שאני, לפעמים יש לי איזה סיפור, אני בא, מספר על האישה או לאיזה חבר, וואו, ומשתחרר לי. כמו ששלמה המלך אומר, דאגה בלב יש יסיכן על האחרים, אז גם ככה לדבר עם השם, כל מה שעובר עליי. אבל מצד שני, יש כזה עניין שלפעמים גם לבן אדם קשה בדיבור, ולא תמיד לבן אדם נפתח. אז יש איזה עניין של סדר מסוים שזה יכול לעזור לבן אדם. אז אם בן אדם מרגיש שככה, הוא עכשיו יש לו בלב, הוא עבר איזה משהו, הוא עבר איזה תסביך, כמו מקודם, היה לי איזה משהו מסוים שאני, היה לי קשה מאוד, ואני נפלתי בזה, ואז ישר הלכתי בצד, לא יכלתי, הלכתי בצד, דיברתי עם הקדוש ברוך הוא כמה דקות, אמרתי, השם יתברך, תודה על הכל, ביקשתי ממנו סליחה, עשיתי עם עצמי ריסט על הכל, התחלות חדשות, ודאי. אבל יש לפעמים אדם מגיע יבש. איזה צדיק היה שנה שלמה מנסה לדבר עם השם, לא נפתח לו דיבורים. אבל אומר רבנו, אמר שהיה להיות עם השם, זה כמו לעלות לרכבת. עליתי לרכבת, גם אם נרדמתי זה בסדר. כשרבי לוי יצחק בנדר אמר, שינה ביער זה שינה קדושה. אדם הלך לדבר עם השם, נסגר לו, גם טוב, העיקר הלך. אבל יש דבר, כמה דברים מסוימים שזה יכול מאוד לעזור לבן אדם. אדם ייקח דף ועט. קודם כל, יתחיל עם התודה. יתחיל עם התודה. תודה על הכל, תודה על העיניים, תודה על האוזניים, תודה על האף, תודה על הפה, תודה על הידיים, תודה על הרגליים, תודה על כל דבר שיש בבית, על המים, על החשמל, על האישה, על הכרית, על השמיכה, על הציפית, על כל דבר, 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 תודה. וגם שהוא הולך ליער, מאז אותו זמן שהוא קם עד אותו זמן, וכן מהתבודדות להתבודדות, תודה על כל הדברים, זה דבר ראשון. דבר שני, שיעשה תשובה. כל מיני דברים שעבר במשך היום, חרטה על העבר, קבלה על העתיד.
עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, שהדבר שהכי קשה לו שעל זה יתמקד. אומר אחד הצדיקים הגדולים בדור, אומר, אם בן אדם באמת רוצה להשתנות, צריך לעשות לפחות חצי שעה על דבר. להתמקד על אותו דבר חצי שעה, על ידי שהוא מתמקד בזה חצי שעה, הוא זוכה לעקור את זה. הוא אומר שהוא היה מתבודד הרבה שנים, אבל עד שהוא לא התחיל באמת לקחת נושא. כעס, גאווה, שלום בית, לקחת את זה באמת לעבוד על זה. ריבונו של עולם, אני כועס, אני לא מצליח לו לכעוס, הוא לא זוכה. ועל ידי שהוא עושה ככה. ועוד נקודה גם שיקח נווט, וכל פעם שהוא יזכור משהו שהוא צריך להתפלל על זה, או משהו שהוא צריך ישועה ירשום. בריאות. רפואה. האישה, רוגע. הילד הזה ככה וככה. ככה זה יהיה לו יותר מסודר. שכתוב לו, זה יכול יותר לעזור לו בהתבודדות. וכל אחד איך שנפתח לו. כל אחד איך שנפתח לו. יש כאלה שעוזר להם לשים שירים, הוא שם שיר. ניגון הבעל שם טוב הקדוש, הולך ליער. שעה, ניגון הבעל שם טוב הקדוש, כל אחד. אבל העיקר שאדם זוכה ללכת, שאדם זוכה ללכת הרחק מן היישוב, לצאת. כמו שרבנו הקדוש מספר במעשה י"ב, במעשה בעל תפילה, שהיה אנשים, היו כל מיני כתות, כת של ממון, כת של פתואר, כל מיני כתות של אכילה וזה. שהיו כובשים את העולם בכל מיני תאוות, ובעל תפילה היה אומר להם, הכל הבל הבלים, צריך לצאת מחוץ ליישוב, ולהגיד להשם יתברך שירות ותשבחות, ולדבר עם השם, וככה היה מדביק את האנשים לקדוש ברוך הוא. כשאנחנו מדברים על נקודה של אור חלק שלישי על התבודדות, נקודה של אור חלק שלישי התבודדות, אדם צריך באמת לעשות לעצמו. אני אומר, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע. לא מצליח, לא מבין. על זה עצמו נדבר עם השם. השם, אני לא יודע. אני לא מצליח להתגבר על התאוות. אני לא מבין מה טוב לי, מה לא טוב לי. ריבונו של עולם. נעשה עכשיו קצת דוגמית שבסייעתא דשמיא. וואי, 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 השם יתברך, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם. הייתי בראש השנה באומן, הייתי ביום כיפור אצל רבי שמעון, חשבתי זהו, אני נהיה צדיק. היום פתאום חזרתי, וכבר מהבוקר, כמה ניסיונות, כמה קשיים, לא מצליח ללמוד, לא מצליח להתפלל, תסביכים במחשבות, כעסים, דמיונות, עצבויות, אהבות, אוי, מה הייתי? אבא, תרחם עליי, אבא, תרחם עליי, אבא, קודם כל, תודה על הכל, תודה. תודה, תודה, זכיתי להיות באומן ראש השנה אצל רבנו הקדוש, אומן ראש השנה, עולה על הכל, אומן ראש השנה, אצל רבי שמעון ביום כיפור, רשב"י, רשב"י הקדוש, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון ברוך חי, יכולה אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין, רשב"י הקדוש, רבי אלעזר בנו הקדוש, תודה, תודה, תודה להשם, אבל השם, חשבתי שאני באמת משתנה, אבל השם יתברך. אני מבין באמת שלהשתנות רק כשאתה פותח. אני לא יכול, אני לא יכול. רק אתה, השם יתברך, תפתח לי. בבקשה, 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 אתה עושה הכל. מה אתה רוצה ממני רצונות? אז אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות צדיק. גם אם עשיתי היום כבר נפלתי, אבל הרצונות, אני הכי רוצה להיות חזק. תן לי רצונות, אבא, גם רצון. רצון ירב יעשי, רצון, רצון. פותח את ידך, משביע לכל חי רצון. תן לי, תשביע אותי ברצונות וקדושה. כך זה רצונות, כי אם אני באמת ארצה, אני אעשה. אז חסר לי רצונות, תן לי רצונות, אבא, שתבר, אבא, תן לי רצונות לקדושה, אבא, תן לי רצונות שקדושה, דתי, אבא, רחמני, אבא, אבא, תן לי רצונות שקדושה, אבא, אני רגע אחד רוצה להיות הכי צדיק, רגע אחד אני, יש לי את התאוות הכי גדולות בוער, מתרחם עליי, אני מבין שאני מצד עצמי יעשה את כל הרע שבעולם, רק אם אתה תרחם עליי, אתה תציל אותי, ואיך תרחם עליי אם אני ארצה, ואיך אני ארצה, עדי שאני אתגלה את הרצונות, רבי נתן אומר, אז אני מגלה את הרצונות, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות צדיק, רוצה להיות צדיק, ולא משנה איפה אני נמצא, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות צדיק, אבל זה... אבל אני עשיתי ככה וככה, אבל זה לא אני, זה היה צריך להתגבר עליי, זה לא אני, הבעיה שאני לא יודע מי אני האמיתי, זה הנשמה, הנשמה רוצה אותך, אני רוצה אותך, אוי, תעתי, אני רוצה לעשות רצונך, אני רוצה אותך, אני רוצה אותך, אני רוצה לעשות רצונך, וואי, אבל כבר היום איזה מחשבות היה לי, איזה, וואי, תעבוד, בוערות קטנור. אבל זה לא אני, זה לא אני, זה יצר רע, מצייר לי רע, יצר זה צייר, מצייר לי רע. אבל אני האמיתי, רוצה אותך, השם יתברך. את איזה יישא אבא מתוק, אבא מתוק, אבא. אוי, אבא, אבא, אבא. אוי, אוי.
הגילוי. אוי, הרדיפה העצמית זה הכי גרוע, השם, אני כל הזמן בתסביכים, רודף את עצמי. מה יהיה עם הרדיפה העצמית? מתי אני יודע שהכל זה אתה? רגע, אבל אני גם עשיתי שטויות, מה זה אתה? לא, אתה עושה הכל. אבל אתה נותן לי בחירה, והבחירה זה ברצון, אז אני חייב לרצות אותך שרציתי לא טוב, שעשיתי לא טוב, נפלתי ברצונות. אין לי רצונות שקדושה, אבא. איי, ומה שהיה, היה, העיקר להתחיל מההתחלה. מה שהיה, היה, מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מההתחלה. אלף פעמים ביום אחד, אלפי פעמים ביום אחד, העיקר קדימה, רבי נחמן אומר, רק קדימה, רק קדימה, אלף פעמים ביום אחד להתחיל, זהו, מה שהיה, היה. משה ראשי תיבות מה שהיה, היה, צדיק מגלה מה שהיה, העיקר להתחיל מההתחלה, קדימה, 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 קדימה. היי, תעתי אבא. אוי, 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 אבא, תחזק אותי לגמרי. אדם אין לו דיבורים, ירקוד ביער. אז רגעי את הנשמה. מה תחזק אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. רבי נתן אמר, שיגיע הזמן שזה יהיה דרך כבושה לרבים, כמו שאנשים הולכים לטלית ותפילין לבית כנסת, אנשים הולכו ליער לדבר עם השם. אדם שהולך ליער ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר תודה על הכל, עושה תשובה, מדבר עם השם על הכל, החיים שלו אחרת, חוזר מהיער. אומר רבי נחמן, שמתי שמשיח יבוא אדם שיתבודד, זה יהיה כמו בן אדם שקם מהשינה, כולו צלול, כולו מסתכל על הדברים. וואי, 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 אזעקות, פחדים, חרדות. וואי, וואי, וואי. אדם שמתבודד, יש לו כלים בנפש לקבל את כל הדברים. הוא עושה השתדלות ונשמרתם מאוד נפשתכם, אבל הנפש שלו רגוע, הנפש שלו שמחה. יש לו את הזמן איכות עם בורא עולם, הפסיכולוג הכי טוב בעולם, 24/7, שדומד, כל הזמן שומע אותנו. והוא אוהב אותנו, ויודע יותר טוב מאיתנו וטוב לנו, והוא לא מוגבל, והוא כל יכול, והוא טוב הגמור הזה. בואו נלך, נתרחק מכל הלחץ של הטלפונים והפלאפונים, והקרינה, והאוכל הלא בריא, והמיקרוגלים, והתסביכים, והישונים, וכל הבלגן שיש לנו היום, ונלך מחוץ ליישוב, ונדבר עם השם, והכל יתגשם. ונזכור את כל עם ישראל, ונחשוב על החיילים, על החטופים, על כל בני ובנות ישראל בכל העולם. ונבקש מהקדוש ברוך הוא אומר, רבי נחמן ברסלב, על ידי שאדם מתבודד, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מבטל את כל הגזרות שבעולם. הקדוש ברוך הוא אומר, למה אתם מתנים לי לגזור גזרות? על ידי שאתם מדברים איתי, אני מבטל את כל הגזרות. כי יש מקטרגים, אבל כשאדם מדבר עם השם, השם אומר, השם, אני רוצה שיהיה טוב לילדים שלך. שם, אני רוצה שהקדוש ברוך הוא אומר לכל המקטרגים, תראו מה הוא רוצה, מה הוא רוצה. שטויות. דברים לא טובים, לא, הוא רוצה אותי, הוא רוצה שיהיה טוב לילדים שלי, חייב לעשות טוב לעם ישראל, חייב לעשות לו טוב, וזה מבטל את כל הגזירות, אמן.